בשונה מחוסר היציבות המאפיין את שוק המניות, כפי שהיינו ממש לאחרונה בתקופת הקורונה. קרקע היא מניה בטוחה. אבל בחיים, הכל עניין של עיתוי. הקרקע שאתם רואים כרגע מוגדרת כיום כקרקע חקלאית. אבל אנחנו כבר רואים את מאות ואלפי המשפחות שעוד יגורו כאן. בימים אלה כבר עובדים על הפשרת הקרקע לקראת הפרויקט אורות בדורות כאן ביהודה ושומרון. ניסיון העבר מלמד שאזור כזה, ברגע שיופשר, יכפיל את ערכו פי ארבע. חברת אפיקים רוזנטלר המשווקת את הפרויקט וניהלה באופן דומה משנת 1987 פרויקטים מוצלחים ומוכרים ואם המושבות בפתח תקווה, פנינת הרכס בצור הדסה, אבני החושן בביתר עילית ועוד. אם גם אתם מזהים כאן פוטנציאל אבל מרגישים שלא מספיק ברור לכם במה מדובר, כל שעליכם לעשות הוא להשאיר פרטים ונציג מטעם החברה יחזור אליכם. רק אל תשכחו להודות לי אחר כך, אה?